יופי יופי עכשיו. מה, הוא לא נורמלי, הוא הלך חוף ממלא. וואלה, זה עוד לא... תנופף לו. זה היווני, אתה רואה? תשמע, אתה בווידאו, כן? אוי לך אם לא תהיה בווידאו. אוי לך. אני מקווה שזה קולט. הבטריה הולכת ונגמרת לי. חכה, הסיפורים האלה מניעים את התחת שלי. זה היה מראה משלם, לא ראיתי, תסתכל, הלאה, תעבור לבא, שנופת פה. קח את זה. נו. תגיד לי כשהאחרון, השלישי, אתה רואה אותו? תגיד שהוא מתקרב למים, אני אעבור אליו. תגיד שהוא מתקרב למים. לא, תצלם את זה באופן מושלם. טוב, טעות. הבטריה הולכת. תצלם את זה. רגע, זה עולה למעלה, מדהים. תחזור אחורה, ימינה, צלם אותו עד הסוף, תעקוב אחריו כל הזמן. הוא יותר רחוק. תעקוב אחריו כל הזמן. הבטריה נגמרת. חייב... הבטריה נגמרת. זה קרוב לא היה עוד. ג'יפ מפריע לו, בואי הנה. זה היוונים, אין עליהם. וואו, אסור לו לאבד את הכוח העילוי, אתה יודע, מנועים עובדים, משהו. כי הוא גם לוקח מים, גם לוקח משקל. מדהים. תראה פה, תסתכל פה מה קורה. פה זה הפך אחד בתוך השני, תראה מה זה. בגלל החשיכה. וואלה, תראה מה זה. הם לא מסתכלים. הם היקירים שלי, היוונים. זה אנטיוכוס שלח אותם. הם עדיין פה?